שנה ושמונה חודשים חלפו מאז נרצח אלון בקל, זכרו לברכה, בפיגוע בפאב הסמטה ברחוב דיזינגוף. בין 12 ספרי תורה שיוכנסו ביום ראשון לזכרם של 12 נרצחי פיגועים וחללי צה"ל, גם ספר תורה לזכרו של אלון, ואנחנו עם הוריו של אלון, דוד וניצה בקל. שלום, לילה טוב לכם. ערב טוב. ערב טוב. ניצה, חלפו שנה ושמונה חודשים מאז הפיגוע. איך התחושות שלכם לקראת האירוע ביום ראשון? זה מעמד מאוד מרגש ביוזמה של יוסי ושלומי אמיר, שקראו לנו וכיבדנו, ואנחנו מעריכים את העובדה הזו, ואנחנו הולכים להיות שותפים בכל מה שקשור בהנצחה לכבודו של הבן שלנו. כן. אנחנו משתפים פעולה. הדבר הכי חשוב זה נועד בעצם לקרב את עם ישראל. כולנו אמורים להיות ביחד. בעצם העניין שכולנו נהיה ביחד, אנחנו כולנו נהיה חזקים מאוד. וזה מה שחשוב, וזה בעצם התהליך של אותו 12 הספרים שיעשה ביום ראשון. זה לקרב את כולנו ביחד. כי תשים לב, אותם 12 משפחות שיהיו ביום ראשון, זה מכל הנגזרות, זה מכל עם ישראל. זה חילונים, זה חיילים, זה חיילות, זה בחורים ובחורות, זה טוב, זה האנשים הטובים של עם ישראל. כן. דוד, אלון נרצח בגיל צעיר, רק בן 27, ובכל זאת הוא השאיר אחריו צוואה ערכית מאוד מאוד משמעותית במה שהוא הספיק לעשות בחייו. אלון בן 27 השאיר אחריו הרבה דברים שאפילו אני בעצמי לא הייתי מודע להם. הנתינה לזולת, העזרה לחברים, העזרה לבן אדם שהוא קרא לו החלש קצת יותר בינינו. הוא לא קרא לו מסכן או משהו כזה. כן. קרא לאנשים החלשים בחברה שבינינו. וניצה, יש באירוע הזה גם סגירת מעגל עבורך, נכון? זה ספר תורה שייכנס לבית הכנסת של אביך בירושלים. כן, זה בית כן. הכנסת בקריית היובל בירושלים, שהאבא שלי המכובד אברהם פנחסי, סליחה, בנה אותו. ותהיה לנו הזכות להכניס את ספר התורה של הנכד שלו לשם. כן, דוד, משהו על אלון שתרצה לומר, אולי הנה עוד פרק בהנצחה שלו, או פרק הבא בהנצחה לא שלו. אנחנו לא מפסיקים לחשוב איך אפשר להטמיע אותו. תראה, לפני ראש השנה ופסח, לפני פסח של שנה שעברה, אנחנו פעלנו את המיזם הענק שעשינו של הצמידים, שהם כן. בעצם ארבעה צמידים, הנה גם אני גם ניצה, זה היו צמידים עם מספר ביטויים של אלון שהוא היה משתמש בהם, כמו עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, או להפוך את העולם למקום שטוב יותר לחיות בו בדרכך. זה משפט שכתב לי אלון במכתב לכבוד יום ההולדת ה-50 שלי, וזה מהדהד, אני חושבת שבכל עם ישראל, זה הצמיד שהכי הרבה נמכר. אספנו כמיליון שקל, ואספנו 17,000 מצרכי מזון, סלי מזון, לאנשים החלשים פחות בחברה שלנו. עם מכתב אישי שצורף, שאלון כתב אותו, ושמנו אותם בתוך החבילות האלה. גם השנה הזאת, גם בראש השנה הקרוב, כבר הופצו כבר ארגזים האלה עם הלוגו של אלון לאנשים החלשים פחות בחברה. בשורה התחתונה הגעגועים הם ללא מזור, ללא הפסק, אבל אנחנו עם אלון נותן איזשהו כוח ודחיפה בשביל להפוך את העולם למקום שטוב יותר לחיות בו, כל אחד בדרכו. כן, והנה הרוח הזאת של אלון עדיין כאן ואנחנו רואים אותה, והדברים האלה מרגשים מאוד, ואני רוצה מאוד להודות לשניכם על הדברים האלה, ניצה ודוד בקל, תודה רבה לכם. נאמר רק שביום ראשון בשש בערב שידור מיוחד כאן בערוץ 20 באפליקציה ובאתר שלנו של האירוע תודה הזה. תודה לך. תודה רבה. ביי. ערב טוב.